שלום כולם, כאן נתן. היום אני הולך להראות לכם טקסטורה, ואחר כך בסוף הסרטון אני אגיע לכם איך מורידים אותה. אוקיי, אז זו טקסטורה, אני מאוד ממליץ עליה. היא מוסיפה כלומר המון אמיתיות למשחק. נגיד זה רדסטון, לא זה TNT. מה זה? זה מיינקראפט. אוי, הנה רדסטון. ככה נראה. זה. תנחשו מה זה? רדסטון לאמפ. כן. בלוק אוף רדסטון, תראו בזה נראה. דיספנצ'ר, תראו, זה רפיטרים, זה כל זה. טקסטורה מוסיפה המון מציאות למשחק. אני אראה לכם עכשיו למה, תראו. אבטיח, תראו איך הוא נראה. נראה כל כך אמיתי. לפיש. טוב, אני רק אראה לכם קצת דברים ואתם תסתכלו אתם בטקסטורה אחר כך. הנה, זה דיימונדור, זה בלוק אוף דיימונד, תראו זה נראה. אני יודע, כן. אם תשימו לב, הדיימונד, יש לו צורה של דיימונד. דיימונד אתם מקבלים אותו ככה. זה זהב. זה בלייז רוד. זה ראש רד, זה צבע. תראו, האוכל לפי דעתי הוא אחד הדגים פה. תראו רגע. תראו, לפי דעתי זה אוכל פה הוא. תראו איך הכל נראה. טוב, לדגים אין טקסטורה. תראו, זה מאוד אמיתי כזה. תסתכלו. גזע, כשאתם מחזיקים אותו זה ככה. זה עוגה. גם. נכון. זה עוגה. זה עוגה. עוגה. בנחנג עוגה. זה תפוח מקושף. מה שטוב בטקסטורה הזאת, תסתכלו. אם אין לכם טקסטורה, תשימו לב כשאתם זורקים את הגולדן אפל מקושף, תסתכלו שאצלכם הוא יצא כזה לא מקושף. כשאתם זורקים אותו וככה, הוא מקושף. אוקיי. בקיצור, כן. אני חייב להראות לכם את הסרטונים. חייב. זה סרטון דיימונד. אוקיי, אני אראה לכם תחת של קשת, לא צריך את החרבות. אוקיי, טוב, זה אחת של קשת. תראו איך זה נראה מה שטוב בטקסטורה הזאת, זה כלומר, לא. יש רק בעיה, באג קטן בטקסטורה. אם אתם יורים, ככה אתם לא רואים. אם אתם הולכים לצד, אתם רואים את זה. אוקיי, זה איירון סורד. תסתכלו, זה איירון סורד. אוקיי, זה וודן סורד. זה סטון סורד. זה גולד סורד. לפי דעתי גולד סורד זה הכי מגניב פה. וזה דיימונד סורד. אם תשימו לב, רגע, אני אקח את זה. תשימו לב שאין בהם כל כך הרבה הבדל. תסתכלו, אין בהם כל כך הרבה הבדל. זה רק הצבע וזהו. אוקיי, אז מגינים את הדיימונד רד שלכם. בואו נראה את האיירון. ככה אתם נראים עם האיירון. טוב, כן. טוב, זה שרשרת ברזל, זה אור. זה הגולד. לפי דעתי גולד זה פה
יצא הדבר הכי מושקע פה. תסתכלו. הגות לפי דעתי זה הדבר הכי מושקע שיצא פה. תסתכלו איזה יפה זה. הכי מגניבים אני ממליץ, אם אתם כאילו משחקים בשרת, שיפור הרפתקה, כמו זה, כמו שהשורבה. אז אני ממליץ לכם להיות ככה, כי זה נראה כאילו אתם באמת התלבשתם בבוקר וזה. או שאם אתם עושים שיפור, עדיף לכם להיות ככה. ככה. רגע. הלו. ככה. כי זה נראה ממש מגניב. תסתכלו. הנעליים פה הן כל כך אמיתיות. זה טקסטורה פשוט אדירה, זה כאילו מוסיף הרבה זה מאוד מגניב. אופה, שכחתי להראות לכם. כן. זה החיים, זה הרב. מעניין אותי, משהו שעדיין לא בדקתי, כשאנחנו אוכלים משהו. תראו את האבטיח ככה. זה מבדל. איך אנחנו אוכלים? אותו דבר. יש טקסטורה שאנחנו אוכלים. כן. רואים יותר את אלה, כפי שתשימו לב, את הגרגירים רואים יותר טוב. כך, Fire Damage, Regeneration, Resistance, Regeneration, עד שורברן. טוב, הדבר הזה זה רק בגישה חדשה. כן. כן, זה הטקסטורה, אני מקווה שאהבתם. אם אהבתם, תנו תנו סאבסקרייב. אם לא אהבתם, אם לא אהבתם, אתם לא חייבים לעשות כלום וזה. אוקיי, אז תנו לייק שם, אל תשימו לב למה בפרקור. תנו לייק שם, בקומנט, בפרק הבא. תראו את התרנגולת. הופה, רגע, שכחתי להראות לכם. ככה זה נראה חזיר. כי חלק אמרו, אוי נו, מה זה הדבר הזה? מה, זה מישהו טוב? וזה תקף גם. אוקיי, אז בואו נעבור להארד. מישהו... אוקיי. כפי שאתם רואים, השיקוי איך הוא נראה. אוקיי, זה ספיידר. רגיל, פשוט רגיל, ספיידר רגיל. אותו דבר כמו ספיידר רגיל. אוקיי, תראו את הזומבי פה. קצת מלחיץ. תסתכלו את הזומבי הזה. הנה, נגיד פרה. תראו את הפרה הזאת. יש גם שוש שהם נראים. בקיצור, זה טקסטורה פשוט מגניבה. הנה, יש כל מיני סוגי שלדים. כמו שאתם רואים שהוא מתכונן כאילו זה שלד רגיל. זה אותו סוג שלד. זה הקריבר. לא מאמין. יש טקסטורה שלהם. זה שלד. מה זה? לא אמור להיות רק... וואלה. אם נותנים להם מגנים. הנה, תראו את השלד הזה. איך הוא נראה? נראה כמו בן אדם. תראו את יש לו ידיים. זה לא מאמין. כן. אוקיי, בואו נראה עוד דברים. ככה זה פרת פטריות. אתם לא תאמינו לזה. פרת פטריות על הגיעה עכשיו. שיש לה. זה שמובילה אתכם. זה אנדרפרל. זה מפה.
לפי דעתי המפה היא נראית הכי מציאותית. כשאתם מחזיקים, תסתכלו, בם, יש פה כפי שאתם רואים. שזה כזה, אוקיי. קאו ספיידר, נראה ככה. אז יש מרעיל. או אתם חייבים לראות בלייש, פיגמן וסאפ ווילג'ר וזה תראו את הבלייש. אני רואה את הדבר, אבל יש עשן. תראו את המגבה, זה דבר שהכי לא אהבתי. כלומר, המגבה שתקלו אותו דבר. פיגמן אותו דבר חוץ מהאחר שלו. שיפ ממש, אבל ממש לא אותו דבר. תשימו לב. וילג'ר ממש לא אותו דבר. תסתכלו, יש גם וילג'ר כזה, וילג'ר כזה, מה זה טבח? נכון, אני עושה ככה. לא שווה. כן, רגע. לא, שני גשם. טוב, בקיצור הבנתם את הטקסטורה. עכשיו אני אסביר לכם איך מורידים אותה. אוקיי, אתם סוגרים את המיינקראפט שלכם לגמרי. כמובן לא את כל הדברים. אבל אני לא צריך לעשות את גוגל. אוקיי, מה שאתם עושים, אתם מורידים את הפיפיקס. איך מורידים אותו? אתם נכנסים לגוגל, כותבים פה פיפיקס, עכשיו פיפיקס הכי לממה, תראו מה כתוב פה, פיפיקס 3.0 פיקסל איקס. אוקיי, אתם יורדים, ופה מתחת לדאונלוד 2 וזה, אתם לוחצים פה, זה מגיע לכם לאתר הזה. אל תשימו לב. היי חבר'ה, היום אני אראה לכם איך אני עושה 1,200 שקלים דרך האינטרנט בלי לוחצים פה. ובאפס מאמץ. בסרטון הזה תראו איך הפכתי 1,300. אוקיי, עכשיו אנחנו לא צריכים את זה. מחכים שזה איתן. לוחצים פשוט פה פעם אחת. לא, לי יש את זה כבר. רגע. טוב, בקיצר, לי יש את זה כבר. אתם לוחצים run, כל אלה. טוב, אוקיי. next, install. מחכים את זה ייתן, זה ייתן די מהר. פיניש, זהו, יש לכם פיפיקס. אתם רושמים פה פיפיקס. הנה פיפיקס. הנה, או שזה נפתח לכם לבד. אתם, יש לכם ורסיון, מוס, טקסטור פאקס, מאפס. אפשר להוריד מפה גם מפות. בוס אופשנס. אז אתם, כשאתם פותחים אתם מגיעים לפה, פה אתם יכולים, טוב, אני אחליף לו ראשית, הכי קל לי. רגע, זה ראשית. רגע, מה? נו, אוקיי. טוב, לא משנה. אוקיי. אז יש לכם ורסיונס, מודס וטקסטור פאקס. אתם לוחצים על טקסטור פאקס. יש, זה יראה לכם לאיזה גרסאות 1.6.2, זה. בינתיים, אצלי יש רק 1.5, 1.5, 1.5.1 ו-1.6.2. יש 1.6.2, אז פה, install, זה, אני אראה לכם, ניתן, זה, אוקיי, זהו, יש את הטקסטורה. אבל רוב הסיכויים שזה מחק לי את הטקסטורה. אוי. לא. זה לא משנה באמת לאיזה טקסטורה, להגיד את האמת. איזה גרסה יש לכם. אני נגיד הורדתי ל-1.6.2, אבל עכשיו אני משתמש ב-1.7.2, וזה לא נותן לי. כן, אז כן, צריך שתהיה את הגרסה. הנה. ואז אתם נכנסים לאופשנס. רשום פאקס.
טוב, מופיע לכם שתי טקסטורות פה. יש את הטקסטורה הזאת. אם זה לא עבד לכם, אז... נו. הסקאפ שלי יהיה בדסקריפשן, אני אעזור לכם. כן. הנה. עכשיו זה עובד. כן, אני בגרשה חדשה עכשיו. מה חדשה? הגרשה שצריך פה. אני לא מאמין שזה הדבר הזה של הבלש. תראו. רגע. תסתכלו על החץ, איך הוא נראה עכשיו. כן. טוב, תנו לייק, סאב, קומנט, למה אני צריך בכלל את השמירה הזאת. סקיפבוקס אני אזדקק לה. אוקיי, תנו לייק, סאב, קומנט, אני נתראה בפרק הבא. או במדריך או בפרק, אבל תנו לייק, סאב, קומנט, וביי. אם זה לא עובד לכם, אז כמו שאמרתי, הסקאפ שלי בדסקריפשן, ביי.